שלום וברכה לכולם, שיהיה לכולם יום נפלא ושמח שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. הלימוד כמובן בראש ובראשונה שיתגדל ויקדש כבוד השם בעולם. והלימוד יהיה גם ראוי נשמתם של כל הקדושים והנרצחים השם ייקום דמם ובכללם הילד איתן בן דינה השם ייקום דמו וכל משפחתו. ולעבדים מחיים לחיים הלימוד יהיה לרפואתם שכל הפצועים ולהשבתם שכל החטופים בריאים בנפש ובגוף ברוחניות ובגשמיות. וכל החיילים והשוטרים שיחזרו לשלום לביתם בלי פגע ובלי נזק, וכל עם ישראל שאף אחד לא ייפגע ולא ינזק, ושעם ישראל ינצח במלחמה, ושידעו כולם שניצחון מאיתו יתברך שמו ויתעלה. אומרת התורה פרשת וישלח פרק רמת ב' וישובו המלאכים אל יעקב למור, באנו אל אחיך אל עשיו וגם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. אומר רבנו חיים ברבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל, אמן. דבר ראשון, הם אומרים לו, באנו אל אחיך אל עשיו. מצד אחד הוא מראה פנים של אחיך, ומצד שני הוא עשיו, בלב שלו יש לו תוכניות. אומרת התורה מיד פסוק ח', וירא יעקב מאוד, ויצר לו. תשימו לב, המילה מאוד כתובה אחרי המילה וירא של רבנו האור החיים הקדוש. למה? לא כתוב, למה כתוב גם ויראה גם ויצר? אומר רבנו האור החיים הקדוש, יעקב אבינו עכשיו מבין שיש לו עסק עם מישהו שלא יודע מה התוכניות שלו. יעקב אבינו יש לו שתי פחדים עכשיו. פחד אחד על עצמו, שחס ושלום עשיו יהרוג אותו, לכן כתוב ויראה יעקב מאוד. זה הפחד הכי גדול שלו. הוא לא רוצה להרג, לכן כתוב ויראה יעקב מאוד. ויצר לו על הצד והוא יצטרך להילחם עם עשיו והוא יצטרך להרוג את עשיו, גם זה הוא לא רוצה, ויצר לו, על זה גם יש לו צער, אבל זה כבר לא מאוד. הצער הגדול שיעקב אבינו שהוא ירג בעצמו, לכן המילה מאוד כתובה אחרי ויראה יעקב מאוד. על הפחד השני לא כתוב מאוד, כתוב ויצר לו, הוא לא רצה את זה גם, הוא לא רוצה להרוג את אחיו, זה אח שלו אחרי הכל, אבל אם יצטרכו לעשות את זה הוא יעשה את זה, אבל לכן כתוב ויצר לו. וזה היה שתי הפחדים של יעקב אבינו, ולכן כתוב העירה ביצר. שמזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם. מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שלכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.